ברשות אחי היקר, הרב יוסף, שאנחנו כל פעם אחרי שאני בביקור בחוץ לארץ, אני אוהב אותו יותר. אני רואה את התלמידים שלומדים פה בבית המדרש, מפיצים תורה בכל מיני מקומות בעולם, שאילולא שהיה שם הרב, היה שם אסון. אסון של התבוללות היום בארצות הברית, זה כבר ש... עבר את ה-60%, 70%, וכשיש רב, אז המפולת נעצרת. אז כל פעם אני, כל פעם אחרי ביקור בחוץ לארץ, אני מעריך את אחי כמה יותר ויותר. פשוט הרב רבים, פשוט הרבנים, רבני בית המדרש, הדיינים, השם עליכם תחיו. שמעתי עכשיו את הדברים שאמרו הרב רבים, אבל... ואתה יגדן לכוח השם, שמהפסוק הזה חכמים למדו את הקדיש, כפחת אותיות בקדיש, כפחת מילים, שאנחנו אומרים יש מרבה, כפחת מילים, כמו שהרבי אומר בשם נערי, בשם בן ישחי, גם כשהוא לא מביא את זה, לא, לרוב אנשים לא כל כך מקפידים בזה. באמת, בקדיש יש לנו שני חלקים. יש חלק אחד של קדיש, שאנחנו מדברים על גדלות שם השם בעולם. כן? בכל... לעלה עולם מעל מהים. ממזרח שם יפת לבואו. זה בנוי, התור אומר, זה בנוי לפסוק, בתגדלתי מתקדשתי ונדעתי לפני עמים רבים. בספר יחזקאל, זה מופיע כמה פעמים ביחזקאל הפסוק הזה, במילים שונות, אבל הפסוק הזה עצמו מופיע ב... זמן שעם ישראל זוכה לעבוד בארצו ויצמח פה קנה ויקרב נשיכה, כמו שכתוב בתחילת הקדיש. עד גדל שם השם בעולם, וזה תכלית הגאולה. אני שמעתי פעם שיעור מהרב שאומר, אנשים חושבים, שמה בקיבוץ גלויות? בשביל שלא יהיה שואה? זה לא התכלית. כדי ש... ארץ ישראל תתן פירה בעין יפה, לאכול פירה לסבוע מטובה, שזה ארץ ישראל. זה לא המטרה, זה דבר חשוב, זה מברכים על זה, זה תודה רבה, זה מעלה עצומה. פשוט, כן? כל יהודי, שאלו אותו, שאלו אותו בתקופה שהיה פיגועים, אחרי הסכמי אוסלו, שהתפוצצו אוטובוסים ברחובות. זה לא המטרה. המטרה היא שיתגדל ויתקדש מעל הבא, זו המטרה. כל המטרה שאנחנו פה בארץ ישראל, שאנחנו פה בירושלים, שאנחנו לומדים תורה, וכדי שעם זו יצרת לי את תהילתי לספר לי. זה היעד. וזה מה ש... אומרת השכינה לרבי יוסף קארו, בליל שבועות. אני זוכר שכש... התחלנו את המחזור של שבועות, אז הרב מאוד תכניס בתוך המחזור את תיקון ליל שבועות של רבי יוסף קארו, כמו שנביא אותו השלם, רומז על רבי נשחי. מה זה התיקון הזה? יושב רבי יוסף קארו בטורקיה, אחרי גירוש ספרד וגירוש פורטוגל, שבוע עבר על בשרה, וליל שבועות השכינה מגיעה, אומרת לו, מה אתה עושה פה? אם היית משאר אחד מאלף אלפי אלפים ורוב ריבי רבות מהצער אשר אני שבויה בו, אלף אלפי אלפים, מיליאן, נכון? יותר. אני כבר אומר, אחד מאלף אלפי אלפים ורוב בלב הערות, הצער אפשר נשמעות בגללך. ולי? אני זוכר את האבא שואל, הוא רואה אותו מול עיניי, עומד בצפת, כסף של מרם, אני לא ספקה, הוא אומר, בגלי? בגללך? מה עשיתי? כתבתי אותו אור החיים, מי הוא יודע, אחורה שלי. בוא נו, עבד על זה כבר. אומר, אתה יכול להקים שכינה מאפרה. אתה יכול לגרום לשכינה שלא תהיה מושפלת ברחבה. איך? אני, אחד, איך אני יכול? אמרו, תעלה לארץ ישראל. מה זה יעשה?
אין מעצור להשם ולהושיע ברב ובמעט. והוא כאן עובר לבית ישראל. למה? מכיוון שרבי יוסף קארו, הוא לא רק הוא, עוד הרבה מגאוני ישראל, נאמר עליהם התפשטות את משה בכל דר ודר. יש בכל דור מישהו שצריך להיות ממשיך את משה. מה עשה משה? בן שלל, בכותרת, הוא נותן תורה לעם ישראל, הוא השליח, רוח השם, הוא בתור הנביאים, נביא תורה לעם ישראל, ממנה לעולם כולו, נכון? אם התורה ניתנת, העולם יש לו קיום, נותן תורה, העולם מתמוטט, לא רק עם ישראל תחת ההר הנכבש, כל הבריאה הם נקים. וגם, מוציא את ישראל למצרים, מביא אותם לשערי ארץ ישראל. שני דברים, למה? כי יש פסוקים מפורשים בפרשת בית חנן, נתן תורה, שאומרים שאם אתה קורא אותם לבד, אתה קורא רק, תקרא רק מפורשת בית חנן, אתה עלול לחשוב שמתן תורה זה רק לארץ ישראל. אין קיום למצוות בחוץ לארץ בכלל. הנחה לא ככה. זה תלוי במצוות של פיות מגופות או פיות מגופות. אם אתה קורא את פרשת בית חנן, רק אותה, אומר לה משה רבנו, עיקר תכלית מתן תורה זה בשביל ארץ ישראל. למה? כי תפקידך הוא להקים שכינת המאפרה, שיש שם מורך מעתה ועד עולם. לכן אם אתם תקועים במדבר 40 שנה, לא יגדל כוח השם. יש ביטוי שמופיע רק בפרשת שלח, חי השם! אומר רש"י, אם חלילה אני לא אעשה את מה שאני אומר לכם, לא חי השם! נראה פסדיק, למה? מה זה הדבר הזה? כן! אם נלך כעצת מרגלים, אז לא יתקדש שם השם מעתה ועד עולם! אז שכינה תהיה מושפלת ואפר. אז בעולם לא יתקדש שם השם, יהיה שם השם בהשמיע, למה אתה עובדים השם? כמו עמלק, כמו בגימת מי עמלק. השם בציון גדול, ואהבו על כל העני. רק בציון מתקדש שם השם בעולם. ואתם רוצים לשם השם יהיה מושפל ואפר? זה מה שאמרת שכינה לרבי יוסף קארו. אתה ממשיך את משה רבנו. אתה לא יכול להיות בטורקיה. מטורקיה לא תמד יורלה. ואולי לא תמד גדולה בניו. מציון, השם בציון גדול. אתה לא לארץ ישראל. ואני אעזור לך. גם עכשיו, אתה לא ספקה רואה לארץ ישראל. וזה מתן תורה שלו. זה שבוע, זה מתן תורה. עכשיו תראו איך האש מקיפה אותו מסביב, איך שכינה מדברת בתוך גרונו. וזה באמת להמשיך את שליחותו של משה. כך כותב רבי יוסף קארו, כותב הארי על רשב"י. מסביר איך רשב"י היה יותר ממשה רבנו. כתוב שמשה לא ידע כי קרן הוא פנה ורשבי ידע. אז הוא אומר, זה לא. זה לא שרשבי ידע למשה. רשבי זה משה. עכשיו הדור של משה היה דור של עבודה זרה, בעולם היה מוטט שער לתאומה. אז האור היה בצמצום, יחסית. בדור של רבי שמעון, למרות שזה דור של חורבן, כבר נחלש כוחה של תאומה, ורשבי, יודע כי קראנו אור פניו. והארי, הוא אומר, זה אותו דבר. הוא בדרך כלל דבר על יוסף חיים בתיקון של... תיקון ליל... לימוד ליל... היעם. אומר, זה אותה נשמה. היא מופיעה בעולם, והמשיך את הדרך, והתורה שהגילויים של הארי יותר גדולים... זה לא יותר מה... זה אותו נשמה שמופיעה בכל דור, ועוד דור, עם חש רבנו דרך הדיקן.
והנשמה לא תגם מופיעה בדבן. עכשיו אני צריכה מי זה. מי זה? איך זה מופיע? צריך תמיד חכם שממשיך את שני הדברים, כמו שאומר. גם את זה וגם את זה. הוא עדיין מחפש. זה הכוח, הכוח הזה שהוא יודע מאיפה באת או לאן אתה הולך, מה התפקיד שלך. אז ברור שיש הרבה צדיקים שהם עושים פעולה נפלאה ומדהימה. יש, שעוסקים בחלק אחד של התורה. אבל ראינו ששרתה עליו שכינה. אני לא אספר לכם כל הסיפורים שוודאי שמעתם, ואני מניח שגם אני, וגם הרב יוסי ביחד, וגם הרב רביב, וגם תעשו את כל המכירים, אפס קצר ממה שהיה. אנחנו לא מכירים את כל מה שהיה. אנחנו כל פעם שומעים עוד סיפור ועוד סיפור, וכל אחד אומר, יש לי הרבה סיפורים, אבל לא עכשיו, אני לא יכול לספר, אני מכיר הרבה כאלה. יש לנו רק מלאים סיפור. זה לא... זה לא הכוח של בן אדם. לדעת מה קורה מעבר לים, מה קורה... איך אדם מסודר? אדם לא מסודר. יש סיפורים שאנחנו לא מספרים אותם, כי אי אפשר לספר אותם. אנשים יגידו, כבוד הרב, אתם מבזים. אבל זה לא בן אדם, זה לא כוח של בן אדם, זה לא... אדם עושה את ההשתדלות שלו, הקדוש ברוך הוא, נותן לו כוחות למלא את תפקידו, וחושה עובד יכול לקרוא את הים, ויושב יכול להציר שמש בגירון דום, בן אדם לא מסוגל. אבל הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוחות, אתה אומר, אתה שליח שלי, משה רבנו. אז אתה שליח שלי, אני אהיה עם האח, אני אתן לך את הכוח, מגדה, צרדע, לקרוא את הים, מה שצריך. זה לא שמשה אומר, מי אני, איך אני יכול? אתה לא, אתה לבד לא יכול, אני איתך, כי אהיה עם אח. אז עכשיו נמצא עם משה, ונמצא עם יהושע, ונמצא עם רבי יוסף קאנו, ונמצא עם מעלי הקדוש, ונמצא עם כל תלמיד חכם שלוקח לעצמו את השליחות הזאת. השליחות של משה רבנו להבין שתפקיד עם ישראל להיות ממלכת כהנים ולא להיות קדוש. ונברכו בך כל משפחות על האדמה. אנחנו לפעמים תקועים, אין מילה אחרת, במה שהיינו ב-2000 שנה של גלות, בגלות, אתה לא יכול לקדש את השם בעולם. זה חילול השם. או כלשון הפסוק, זה לא חי השם. חס וחלילה. וחיללת את שמי בגויים. באמור אלא מה השם אלא מארצו יצא. אומר יחזקאל, אני... זה חילול השם. אז בגלות אנחנו עסוקים בהישרדות, אנחנו לא חושבים, אנחנו נלך ונקדש השם השם בעולם, איך? זה הרפורמה חשוב. הרפורמה אמרו, אני לא יודע אם אתם מכירים את האידיאולוגיה הרפורמית. תוקף לא תדעו, אבל אם אתה רושב את הרבנים בחוץ לארץ, יש תבין. יש להם דרושה שלמה להסביר שהעובדה שהם נמצאים בברלין ובבינה ואחר כך בניו יורק זה קידוש השם, זה תיקון עולם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אתה רוצה לתקן את העולם? לך לארץ ישראל. זה המשפט הראשון שלו, כן לאברהם, נכון? משפט הראשון שלו, כן לאברהם. את המשפט הזה הם לא הבינו, זה לא יכול להיות שם. כשהיינו בגלות, שרדנו. שלא ירגו אותנו, כי מה שרגלו אותי הוא 1,100 פעמים אני לא יודע, חוץ מגירוש ספרד, 100 פעמים גירושים, גירשו אותנו מצרפת, אפילו בארצות הברית היה פעם גירוש. אלפי פרעות, אלפי פרעות, זה שאנחנו היום לא מיליארד יהודים, אלא רק 14.5 מיליון יהודים,
זה בגלל מיליאר, אלפי פרעות שלנו. שרדנו. בקושי נס אנחנו, באמת, אין נס אותו כזה שאנחנו נמצאים פה עכשיו. שיושבים פה בבית המדרש, אתם יושבים בבית המדרש, שומעים תורה פה בארץ ישראל, זה הנס יותר מקריאת ים סוף. כששרדנו את הגלות, ושרדנו את תורה. לא נכנענו מהאינקוויזיציה ולפרעות ולמסעי הצלב. זה נס. נס מופלא. פלא, אם לא הבריתו של הקדוש ברוך הוא, זה לא היה קורה. אבל עכשיו אנחנו צריכים לזכור, זה לא התפקיד. התפקיד הוא... כי אז אהפוך אל העמי עם שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. תגיד, איך אני מסוגל? זה לא בכוח שלך. אתה עושה את עצמך שליח, כמו שמשה עושה את עצמו שליח. מהרב עושה את עצמו שליח. אז קיבל כוחות שלא מן העולם הזה. וזה כוח עצום. אם אדם מתבונן, מסתכל, זה הכוח. וכוח, זה מבין, אבל זה דברים מפורשים. ושלכם, שאתם זוכים ללמוד את התורה הגדולה, המיוחדת הזאת, הקדושה הזאת, תורת השם, להמשיך את השרשרת המופלאה הזאת של התורה, שמשה קיבל תורה מסיני ושרה ליהושע וכו', שזה מה שכתוב, זה לא לימוד התורה, כי זה לא... סדר לימוד התורה לא משה טוב, כי כל תורה מסיני ושרה ליהושע, זה לא זה. שלימוד תורה כל המסיני. את כוח ההנהגה, זה משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. לכן על זה הדרך. ההנהגה הזאת היא של להוביל את עם ישראל למטרתו ויהודו כמו שנקבע, כמו שהקדוש ברוך הוא יצר אותנו, ברא אותנו. אף יצר בידיעתי יספרו, כמו שהוא אמר לאברהם, כמו שהוא אמר לנו ביום הר סיני. את השליחות הזאת אלוקים עושה כל פעם למנהיג אחר שעושה אותו. אשריכם ואשריכם.